יודע שזה נחוץ מאוד שיעבור בין אוכלוסיות. אולי רצינו שנעבור לאומן, כמו שהיה. מי יודע, מי יודע. אני אומר, אנחנו לא יודעים. אני נעם תהיה מכל הקדמים. מי אלו צריך אמר זה? אם לא משיח. מי מי? אף אחד לאף אחד. בכל רשוס, בכל תנא צדיק אחד. שיגיד דביום של הדביום כמו רבינו.